So they say, well, so here is your tefillin, your mitzvah, your connection to your creator and to your neshama. שלום חברים, היום רציתי לדבר איתכם לגבי תפילין. מה אתם אומרים? אלה שמניחים תפילין, הם מתחברים לאלוהים או שהם מתחברים לשטן? וואו, תראו את הלשון הזאת, היא אוהבת חסה. ולמה אני שואל את השאלה הזאת? כי אנחנו יודעים שאלוהים מדריכים אותנו איך לחיות בעולם. ואם נבדוק בעומק מה בעולם מדריך אותנו, שהוא לא בני אדם, אנחנו נגיע למסקנה שחוקי הטבע מדריכים אותנו. ומה זה חוק טבע? חוק טבע טבוע בדברים לקיים אותם. למשל, טבוע בחיות רצון לחיות, אז אם רודפים אחרי חיה, היא מקיימת את החוק הזה והיא בורחת, היא רוצה לחיות. זאת אומרת, טבוע בנו לנשום דרך האף, אז הטבע הוא שצריך לנשום דרך האף, אנחנו מקיימים אותו. הטבע זה חוקים שמגדירים מה צריך לעשות ומה צריך להיות. חלק מחוקי הטבע זה שחיות צריכות לשמור על הצורה שלהם, לשמור על המהות שלהם. הן צריכות לנשום, הן צריכות לחשוב, הן צריכות לאכול. וברגע שאתה הורג חיה, אתה הורג את הטבע שלה. אתה פשוט מעלים את הטבע שלה מהעולם, היא כבר לא נושמת, היא כבר לא חושבת, היא כבר לא שומרת על הצורה של הגוף שלה, על המהות שלה, היא כבר הולכת לאבדון. ויש כאלו שאומרים שאם אתה אוכל את הבשר של החיה, אז היא לא הולכת לאבדון, היא הופכת להיות בן אדם, היא לא שומרת על הטבע שלה. גם אם היא הופכת להיות בן אדם, היא כבר לא פרה, אוקיי? הטבע שלה הולך לאבדון. ומה זה הטבע הזה? הטבע הזה הוא האלוהים, אוקיי? כל הטבעים בעולם הם האלוהים. הטבע מדריכים אותנו, כל חוק טבע הוא אלוה. אז ברגע שאתה הורג חיה, אתה בדיוק ההפך מלהתחבר לאלוהים. אתה משחית את הטבע, אתה נלחם באלוהים. אתה לוקח פרטים שלו ופשוט מעלים אותם. עכשיו, למה זה מתאפשר? לעשות הפוך מרצון הבורא, הפוך מלהתחבר לאלוהים. אתה נלחם באלוהים כי יש שטן, והשטן הזה מאפשר לנו לעשות רע. הוא הבין באיזשהו שלב שכל מה שהוא עושה זה לחשב מה לא נכון להיות, ואז אמרו, אוקיי, אז אני אעשה אפשרות לעשות הפוך ממה שנכון להיות, אוקיי? נכון להיות זה נכון להמשיך להתקיים, זאת אומרת, נכון לחיות. והוא אומר, אני אעשה הפוך, אני אאפשר מוות, אני אאפשר השחתה, אני אאפשר אובדון, וכדי שיהיה הבדל בין טוב לרע, אני אגרום סבל ואיסורים, בין באופן ישיר, בין באופן עקיף, למי שמשחית. אז אם נחזור לשאלה שלנו, אתה רואה קופסה שעשויה מחיות מתות ומעצים שרופים בשביל הדיו, לוקחים עצים ושרופים אותם. זה קופסה שהיא השחתה של הטבע, אז אתה לא מתחבר לאלוהים, אתה מתחבר לשטן עם הקופסה הזאת. אל תהיו פטי מאמין לכל שטות שמוכרים לכם, תנסו לחפש היגיון מאחורי הדברים. אז אני מקווה שהסרטון הזה יפקח לכם את העיניים, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.